בעל עסק שרוצה שהעסק יצליח, מפעל, יצרן, חנות, או כל עסק שמוכר, שמייצר, שמגלגל לסחורה, אחד מתנאי יסוד להצליח בעסק זה מעקב על החשבון. סוף יום, חצי שעה, רגע, מה מכרנו? כמה הקופה? כמה הוצאות? מה הכנסות? איזה מוצרים הלכו? מה צריך להזמין? בואי נה, פה נגמר המשטח הוא לגמרי. או, מה תעשה מחר? צריך מהר להזמין. יש הרבה זה תקוע, זה צריך לעשות מחר, חיסול מלאי. יש הרבה שיקולים בדרך. ויש שבוע בשנה שנקרא ספירת מלאי. יש הרבה שבספירת מלאי, חנות סגורה. בואי נה, יש לך לקוחות, אתה מפסיד כסף. אם עכשיו אני מוכר לך, אני מפסיד כסף. למה? כי אם הוא לעשות את השבוע של הספירת מלאי מדויק, איך הוא יפתח את יום המחר שלו? ואחרי ספירת מלאי, יכול להבין מה עבר כאן השנה, מה נכנס, מה יצא, כמה השקעתי, כמה הוצאתי, כמה הכנסתי, מה הפער, למה לא, למה אתה, כמה. יש לך אדם שכל השנה מחר, הוא בטוח גלגל מיליונים רבים, הוא בטוח שהוא עשיר גדול, אמרו לו רואה חשבון סוף שנה, שמע, השנה הזאת הפסדת 6 מיליון שקל. הפסדתי 6? אוי ואבוי, איך אתה אומר ככה, תראה כמה כסף עבר בידיים. הוא נכון, גלגלת 100, הפסדת 6. ויש אחד כל השנה בוכה ובוכה במצב קשה, ואומר לו, הרווחת 12 מיליון. איפה? על המאזנים מדברים. איך אדם מגיע למאזנים? חשבון, נכון? אותו דבר גם בנפש. קמת, מתי פתחת העיניים הבוקר? ישנת ב-12 בלילה, כמה שעות ביניהם? מה עבר עליך כל השעות האלו? היית תפקוד כמעט 20 שעות? מה עשית? 18-20 שעות? כמה רווחים, כמה הפסדים? זכית לומר ברכות השחר ותיקון חצות והקדמות, קנית קניין. גם אחר כך נכשלת באיזה מראה אסור, זה לא תטור, גם אחר כך זרקת מילה על עניין הפלוני, גם שיקרת וגם ככה. עושה לו, הנה רווחים, הנה הפסדים. אז את כל ההפסדים מה עושה? מקיף בעיגול, מסדר אותם, מיישר קו איתם. ואז מה קורה עם אדם כזה? מתחיל להיות בן עלייה, מתחיל להתרומם, להתאר ולהתקדש. אתם מבינים שמפה האדם מתחיל.